דוקטור מינשטיין, שלום. שלום וברכה. אנא, ספר לנו מה הם הליקויים בתפקודו של ראש הממשלה נתניהו כפי שאתה מזהה אותם. אז ככה, נתניהו צריך היה להבין, כמו שראש, כל ראש מדינה מבין וכל ראש ארגון מבין, שיש רבים שרוצים לסלק אותו. זאת אומרת, זה שבן אדם עומד בראש מדינה, נשיא, ראש ממשלה או מלך, תמיד יש עליו איומים פנימיים. ברור שיש גם איומים חיצוניים, אויב חיצוני וכולי, אבל האיומים החיצוניים זה לא דווקא על ראש הממשלה, אלא זה על המדינה. אבל ראש הממשלה הוא חלק מהמדינה. אבל אם אנחנו מדברים על האיומים העיקריים, בדרך כלל האיומים העיקריים, גם על האדם וגם על המערכת, הם איומים פנימיים. רוב האנשים נפטרים ממחלות ולא מפעולות טרור, ורוב הארגונים קורסים מתוך עצמם, פשוט מפסיקים לתפקד, ולא מזה שיש איזה משהו חיצוני שפגע בהם, משפט או משהו כזה. זאת אומרת, קודם כל צריך להבין, ונתניהו צריך היה להבין, שיש איומים פנימיים ואיומים חיצוניים. עכשיו, האיומים הפנימיים זה גם כן תלוי, יש פנים ויש הפנים של הפנים, והפנים של הפנים. אז בוא נגדיר את זה ככה, שהאיום החיצוני הוא מדינות ערב, נגיד, ובמובנים מסוימים גם אירופה מערבית, בכל אופן חוץ לארץ, והאיומים הפנים מה שקוראים בארץ. עכשיו, בתוך ישראל, בתוך ראש ממשלה, ברור שיש אנשים שלא מרוצים, לא מרוצים מהרבה סיבות שלא מרוצים ממנו, אבל בעיקר מפלגות, זאת אומרת מפלגות שהן מפלגות אופוזיציה, והמפלגות האלה יעשו את הכל כדי להוריד אותו ממעמדו ולסלק אותו מתפקידו. זה קודם כל חלק מהעניין. זאת אומרת, בכל מלחמה יש שני צדדים, וכל צד ברור שהוא יעשה את הכל כדי להכריע את הצד השני, להשמיד את הצד השני, להרוס את הצד השני. ואתה צריך פחות או יותר, בלי פחות או יותר, אתה צריך לעשות אינטלקטואליזציה, ולהבין מהם אותם דברים, מהם אותם כלים שיש לאויב, שיש אפשר לצד השני. ובכן, נתניהו, מה הוא עשה? הוא איתר, נניח, אני לא בטוח שהוא ידע שהאיתור שלו היה איתור מדויק, איומים פנימיים בתוך הליכוד. זאת אומרת, הוא בהחלט הרחיק אנשים שונים מתוך הליכוד או מתוך הימין, והיו אחרים שהוא קרב מתוך הליכוד או מתוך הימין. אבל לעומת זאת, האיום הפנימי נקרא לזה, לא מתוך הליכוד, אלא ממדינת ישראל, מהאופוזיציה ומהאליטות, הוא אליהם לא התייחס. וזאת טעות גדולה, לא רק טעות עקרונית גדולה, אלא הרי לנתניהו היו שתי קדנציות. ובקדנציה הראשונה של נתניהו כבר התגלו האיומים של האליטות ושל האופוזיציה, מה שאפשר להגיד באופן כללי השמאל, באופן כללי השמאל, גם בתקופה ההיא מאוד מאוד השתמש בכל מיני כלים נגד נתניהו, ובסופו של דבר באמת, בקדנציה הראשונה הוא תפקד זמן קצר, והוא תפקד זמן קצר משום שהפילו אותו. לא הפילו אותו במהלכים פליליים, אבל הפילו אותו במהלכים, נקרא לזה, פרלמנטריים. אבל זה לא היה מחויב המציאות, זה בין היתר, בין היתר היה קשור, למשל, בין היתר, במינוי של היועץ המשפטי, אז, שאז היה כל פרשת חברון ברון, ובפרשה הזאת הוא איבד הרבה מאוד ניות. חוץ מזה גם אז היו כל מיני דברים שקשורים לעמדי וקשורים לקבלת מתנות וכו', והוא צריך היה כבר לראות את הסימנים המבשרים מהקדנציה הראשונה. בקדנציה השנייה ברור היה לנתניהו שרוצים להפיל אותו, אבל הוא התנהג, אפשר להגיד, בזכיחות מסוימת, בקלות דעת. כי הרי מי שרוצה להפיל אותו ישתמש בכל האמצעים. ואז אחת הטענות הם, אלה שהם היום חושבים שעשו לנתניהו עוול, שהחיים הפרטיים או החיים האישיים, או אם הוא מקבל מתנות או שמעשן סיגרים,
זה לא עניינו של הציבור. ופה היה טעות גדולה, טעות גדולה של נתניהו וטעות גדולה של תומכיו. כשאדם עומד בראש מדינה, אז כל מה שהוא עושה עניינו של הציבור, וכל מה שקשור לעניינו של הציבור, כמובן לא תמיד מוצאים את זה החוצה. בהחלט הטענה שבעבר לא הוציאו החוצה כל מיני דברים שעשו ראשי ממשלות, כמו למשל זה שרבין, כשהוא היה שגריר בארצות הברית, אז הוא גם קיבל פנסיה גדולה מאוד בתור המטכ"ל, גם קיבל משכורת גבוהה מאוד בתור שגריר בארצות הברית, וחוץ מזה הלך ונתן הרצאות, וגם לא רק הרצאות הוא נתן, הוא גם היה בא לבר מצוות, לוחק את היד של הילד שהגיע לבר מצווה, ומקבל מעטפה עם הרבה מאוד דולרים, הרבה מאוד ירוקים. עכשיו, הדבר הזה, אם אפשר לומר, תשתשו, אהרון ברק, שהיה יועץ המשפטי, בעצם סיכם בזה שהוא יתפטר מהממשלה, ולא יהיה יותר ראש ממשלה, והוא יוותר לו על הכל. אצל נתניהו זה לא היה ככה, לא באו והציעו לו הוצאה כזאת, וכוון היועץ המשפטי לא הציע לו. ובכל מקרה, את הפרשה הזאת של הדולרים של רבין, תשתשו, עשו את זה כאילו זה החשבון של אשתו, הרי אשתו לא הרוויח הגרוש, אני לא רוצה להגיד כל החיים, אבל רוב החיים, כל הכסף בא מזה. וזה אותו דבר אפשר להגיד שגם היו עוד אנשים, גם התרגו למשל את אריק שרון, כל זה נכון, כל זה נכון שכלפי נתניהו התנהגו ותפקדו, הצד השני הפעיל נגיד אמצעים שבעבר נגד אחרים לא הפעילו. אבל הוא צריך לקחת זה בחשבון. הוא צריך היה לקחת בחשבון ולהיות הרבה יותר זהיר. אבל הוא לא היה זהיר. וכשאדם לא זהיר, אז הוא משלם מחיר. וברגע הזה הוא לא רק הוא משלם מחיר, אלא כל הימין משלם מחיר. לא רק הימין משלם מחיר, כי תהיה ממשלה אולי פחות ימנית, או פחות נאמנה למטרות הלאומיות של הימין, אלא גם הוא לכלך בזה את הימין. זאת אומרת, מעכשיו, נגיד, אם אחד הלכלוכים הגדולים של הימין, זה שיגאל עמיר רצח את רבין, אז מזה אומרים שיגאל עמיר, שהימין הוא מוציא מתוכו רוצחים, ואין מה לעשות, אף אחד, זה הפך להיות לסימן היכר מסוים של הימין, שהוא אלים ומוציא מעצמו רוצחים. עכשיו, ברגע שנתניהו עכשיו הגישו נגדו כתב אישום, ואחר כך יהיה משפט וכיוצא באלה, אז בזה עכשיו יהיה שהימין הם מושחתים. עכשיו, נכון שגם בעבר היו מושחתים, אבל מי זוכר את זה בכלל? והדברים לא היו חריפים כל כך. זאת אומרת, פה במקרה הזה, נתניהו, אם אני מסכם את העניין, הוא לא יבחן נכונה את האיומים עליו, והוא פעל בזכיחות ובקלות דעת כלפי האיומים. זה כמובן, אי אפשר לבוא ולומר שהגורמים, נגיד מהשמאל או מהפרקליטות, הם נהגו כלפיו בהגינות. אני לא חושב שהם נהגו כלפיו בהגינות, אבל אתה לא צריך לצפות שהאויב ינהג כלפיך בהגינות. אף פעם אתה לא בא ואומר שהערבים או הפלסטינים או החמאס לא נוהגים בהגינות. הם פועלים מה שהם חושבים הכי טוב בשביל להשיג את מטרתם. והציבור השמאלני והציבור הנקרא לאליטות הישנות, מטרתם היה לסלק אותו. והוא לא פעל כהלכה נגדם. ועל זה הוא משלם מחיר, והציבור הלאומי משלם מחיר. זהו. דוקטור מישה, אני מבקש להסגר אותך. כן. בוא ניקח בדוגמה את דוד בן גוריון, שהיה בהחלט עכשיו פוליטי. כלומר, אני שמעתי אותך אומר במקומות מסוימים שהוא היה הגדול מכולם. בתחום הפוליטי הוא היה גדול מכולם, כן. כן, ובכל זאת, הוא היה ראש ממשלה כבר פחות, במצטבר פחות מנתניהו, וגם אותו זרקו החוצה. זה נכון שזרקו החוצה, אבל לא דרך כתב אישום. אותו זרקו החוצה בתוך המפלגה שלו. זאת אומרת, המפלגה שלו, תראה, מה שקרה עם דוד בן גוריון, זה כמעט ההפך מה שנתניהו.
בא דוד בן גוריון ואמר, את כל נושא העסק הביש, וכל מה שקרה במצרים, ומי נתן את ההוראה בשנות ה-50 לבצע פעולות טרור, צריך לבדוק ועדה משפטית. זאת אומרת, צריך לחשוף את הדברים. והמפלגה שלו לא רצתה את זה. וזה שהמפלגה שלו לא רצתה את זה, לפי דעתי זה גם כן היה בסך הכל פחד שווא. כי בסופו של דבר, מי שנתן את ההוראה, בסך הכל כדי לבצע את מה שקרה במצרים, זה או משה דיין או פנחס לבון. ובסדר, ואם היו בודקים, ונגיד שרוב הסיכויים שזה משה דיין, ואם בסופו של דבר כל הדברים שהתפרסמו מאז רק מובילים לכך שמשה דיין הוא זה שנתן את ההוראה. משה דיין היה מקורב לבן גוריון. בא בן גוריון ואמר צריך נושא כזה, צריך ועדת חקירה משפטית. והם אמרו לו, עשו ועדת חקירה פוליטית, זאת אומרת לטשטוש העניין וזהו. כך שמבחינה הזאת, בן גוריון אמנם אף מהמפלגה, אבל הוא אף מה... קודם כל הוא התפטר, הוא לא אף מהמפלגה. דבר ראשון הוא התפטר. זאת אומרת, לא מקבלים את דעתי, אני מתפטר. אחר כך הם העיפו אותו מהמפלגה. אבל הם העיפו אותו מפלגה בניתוח הזה, משום שהם נהגו בשחיתות. לא בן גוריון נהג בשחיתות. לכן ההשוואה עם בן גוריון, אם אפשר לומר, רק עוד מחריפה את המצב של נתניהו. אבל עזוב את בן גוריון. התקופה היא תקופה שונה מה שהיום. למה? כי באותו זמן 99% מהציבור לא ידעו שום פרט ושום עובדה. היום רוב הציבור יודע את הדברים. רוב הדברים התפרסמו למעשה. כל האשמות שלגבים, כל מה שאלה בן גוריון בנושא העסק הביש, עד היום רוב הציבור לא יודע. לא יודע. גם אז לא ידעו. זה לא ששכחו, פשוט לא ידעו, זה הסודי. היום הכל התפרסם. ולא רק שהתפרסם נגיד על ידי הדלפות, גם בלי הדלפות הכל התפרסם, כי ברשת החברתית הכל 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 מתפרסם. כך שזה גם כן דבר שהשתנה, וכיוון שהכל מתפרסם, אז ממה נפשך? אם נגיד הפרקליטות הייתה מתעלמת, היו באים ואומרים, הם לא עושה את עבודה כהלכה. אם היא לא מתעלמת, אז אומרים שהיא תופרת תיק. ואת הדברים האלה נתניהו צריך להבין. עכשיו תראה, אחת הטעויות שלו, שאת ראש הלשכה שלו, את מנדלבליט, הוא מינה ליועץ משפטי. ומה הוא חשב? הוא חשב שמנדלבליט בזה שהוא מנה אותו ליועץ משפטי, הוא מבטיח את עצמו. וזאת טעות גדולה מאוד. ולמה זאת טעות? כי אדם שהוא יועץ משפטי, א', יש לו את צורכי השרידות שלו, הוא לא רוצה שיתפסו אותו בדברים לא תקינים. אבל לא זאת הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית שקבוצת ההתייחסות של מנדלבליט היא קבוצת השופטים העליונים, היא קבוצת הפרקליטים, לא רק בפרקליטות, בארץ בכלל. ונתניהו חשב שהם נאמנים, שהוא נאמן לא כי הוא מינה אותו. אבל ככה את ניר חפץ. ניר חפץ אין לו שום קבוצת התייחסות. קבוצת ההתייחסות של ניר חפץ זה נתניהו. הוא משרת של נתניהו. בעובדה שניר חפץ בגד בו. זאת אומרת, אם נגיד הוא האמין שהוא יוכל להגן על עצמו בעזרת מנדלבליט, שהיה איש שלו, שהוא מינה אותו, וגם אולי בעזרת המפכ"ל התימני הזה, מהשב"כ, מה שמו שם אני כבר לא זוכר. אלשיך. אלשיך. אלשיך, כן. רוני אלשיך. אז אם הוא חשב, לא, רוני אלשיך עצמו, קבוצת ההתייחסות שלו, זה לא נתניהו, נכון נתניהו מינה אותו, אבל ברגע שהוא מפכ"ל או ברגע שמישהו אחר הוא מבקר המדינה, אז קבוצות ההתייחסות שלו הן אחרות לגמרי, הם אותם אנשים שבודקים האם מבקר המדינה עובד כהלכה או לא עובד כהלכה, או האם על שייך המפכ"ל הוא מתפקד כהלכה או לא, ולכן אתה לא יכול לצפות ממנו שהוא יגן עליך, בייחוד שהוא מושפע יותר, גם אלשיך וגם מנדלבליט מושפע יותר מהפרקליטות, אפילו אם היה נדמה לך שהוא איש שלך. זה לא, והיום כבר אין אנשים שלך. אף אחד לא איש שלך. איש שלך עד הרגע שזה מסכן את מעמדו. והיום, כיוון שכולם יודעים את הכל, אז כל אחד, אפשר להגיד, שומר על פינת אלוהים הקטנה שלו. מי בסופו של דבר היום מגן על נתניהו?
הציבור הרחב, מה שנקרא, נגיד, הבייס, הגרעין הקשה, שהם אין להם מה להפסיד, אין להם מה להפסיד, הם אנשים מהציבור שהם תומכים בנתניהו, אבל מעמדו לא תלוי בהם. בכל אופן, הוא הסתבך מאוד. עכשיו, אני לא אומר שהוא לא יצא מזה, אני לא יודע. אני לא יודע. יש דעות שונות, גם בהחלט יכול להיות שהוא ילך למשפט, והשופטים יזכו אותו, בהחלט יכול להיות. אבל אתה יודע, אני הייתי מסכם ואומר ככה, שהפיקח יוצא מצרות, אבל החכם לא נכנס לצרות. ונתניהו, דבר אחד בטוח, הוא נכנס לצרה, והוא לא נקט את האמצעים לא להיכנס לצרה. ואתה מצפה מאדם שעומד בראש המדינה, שיהיה חכם, שלא ייכנס לצרות האלה. והוא לא עשה את זה. וזה אחד הליקויים שלו. ופה יש גם עניין של לקח, זה לקח לעתיד, לקח לכל ראש ממשלה, גם מצד זה וגם מצד זה, אבל בעיקר מצד הימין, כי הימין פחות דורס את השמאל, והשמאל יותר מוכן לדרוס את הימין, וזה צריך להיות לקח לגבי כל ראש ממשלה ימני בעתיד. דוקטור מישן, תודה רבה. תודה לך גם, שהקשבת לי, ביי. דוקטור.